סליחה? איזה פסמים חדשים יש לכם? איזה סגנון של פסמים את אוהבת? מה זאת אומרת? יותר מתקתק, יותר פרשי. אני לא בטוחה. את מחפשת משהו ליום-יום, רענן כזה, או לערב ליציאה? לערב ליציאה. כן, יציאה עם החבר'ה, הבנות מהעבודה, או משהו רומנטי. משהו רומנטי, יציאה עם בחור. אוקיי, ומה את רוצה להעביר לו? איזה מסר? את רוצה אישה חושנית מתוחכמת או יותר סקסית? אפשר גם מתוחכמת וגם סקסית? כן, אבל בכל זאת, מה המסר שאת רוצה להעביר לו? את רוצה לשחק איתו? שאת רוצה לפתות אותו? מה, את מתכוונת אם אני רוצה... חמודה, איזה דייט זה? שני. אוקיי, אז את רוצה לתת לו. השאלה אם את רוצה להעביר, אני תמימה וילדה טובה, ורק בגלל שאני כל כך נמשכת אליך, אני עושה משהו שהוא חריג מבחינתי ושוכבת בדייט שני, או שאת רוצה להעביר משהו יותר מטירני, יותר משוחרר. אני לא נכנעת למוסכמות החברתיות שאומרות לא לתת לפחות 3 דייטים, והנה אני שוכבת איתך בדייט שני, כי ככה, בא לי! משהו יותר חצוף. חצוף, חצוף! חצוף בגלל שאת שונאת את האופן שבו החברה הפטריארכלית מכפיפה אותנו אנשים ופשוט נמאס לך. מכפיפה, מכפיפה! טוב, אז יש לך את סלאט, החדש של בריטני ספירס, במודף הבא. תודה. תראו, זה